שלום לכם, אנחנו שוב במשדרות שלום, והשבוע אנחנו מתמקדות בפעילות שלנו כדי לשמור על עשיית השלום והדמוקרטיה. אנחנו גם משתתפות בפעילות נגד הרפורמה המשפטית, בתקווה להשאיר את הדמוקרטיה במדינה שלנו כפי שהיא היום, ואנחנו גם השתתפנו בכינוס מיוחד שנערך השבוע, כינוס שערך ארגון אולמט. הנציגה שלנו, אנג'לה שף, תספר לנו מה היה שם. שלום, מהפגישה של אולמט בירושלים, ב-YMCA, יש פה מעל 40 NGOs שמציגות את השולחנות שלהן. אנחנו ביחד עם נשות השמש, ובין הפגישות והפאנלים יש פגישות מעניינות. למשל, אני פגשתי בהתחלת היום את שגריר בחריין והצלחתי לדבר איתו, והוא אמר לי שבעצם האחות שלו עם המשפחה שלה ועוד חברות הן מתכננות להגיע ב-4 לאוקטובר לאירוע שלנו. זה מאוד מאוד משמח. ו גם כן דיברתי עם שגריר ארצות הברית שהוא עזר, אמר עוד פעם שהוא יעזור לנו, ופגשתי את שגריר גרמניה שהוא גם כן, הוא חושב עדיין איך הוא יכול לעזור לנו באירוע. היה פגישה מאוד מעניינת עם תור ונסלנד מה-UN, שהוא אמר שכל החשיבות זה ברור גם כן על הדיפלומטים ועוד יותר על הסיביל סוסייטי, וזה בתפקיד שלנו היום להביא את המנהיגים להתחיל ולדבר, בעצם בדיוק מה שאנחנו אומרות. זה באמת הזדמנות גדולה וטובה להיפגש עם אנשים אחרים מ-NGOs אחרים, לעשות נטוורקינג ולהיפגש עם הדיפלומטים ולספר להם על האירוע שלנו ב-4 באוקטובר. המנכ"לית המשותפת, דוקטור יעל ברוידה, לקחה חלק בשיח ממוקד על הליך השלום בינינו לבין הפלסטיניות, הליך מאוד מוערך בקהילה הבינלאומית. When we were invited to send delegations, for example, a few years ago, we were invited to Northern Ireland with the support of the Irish embassy to learn about the conflict and its resolution, and specifically the role of women in its resolution. Another delegation was to South Africa a few years ago, so we're looking forward to more such delegations, because we do want to learn from past experiences, both the successful one and the unsuccessful one, so we can promote this here. The funding and partnership opportunities are very, very helpful for us, and I know for all the grassroots movements. Currently we have a wonderful partnership with the US Embassy, and we're hoping to develop this as well. So these are the things that really help us, and this combination of top-down and bottom-up support, I would say, we think it's very, it has a very good potential to impact הפאנל האחרון, יעל הציגה אותנו ממש נהדר, היא דיברה על הקשר שלנו עם נשות השמש ואת האירוע, היא דיברה הרבה על האירוע ב-4 לאוקטובר, היא הזמינה את הדיפלומטים ואת העולם כולו. הרגשה בין אנשים פה הייתה מאוד מאוד חיובית, היו הרבה אנשים, היו כמה מאות, בין 400 ל-500 אנשים שהשתתפו, ישראלים, פלסטינאים וגם כן אנשים מחול. דיברו גם כן על מפה. כן, לא, בהחלט, בהחלט היה מאוד מאוד חיובי. שווים יותר מכל דמוקרטיה. אם אין חיים, אין דמוקרטיה, אין שום שקטות. אנחנו כולנו חיים במדינה הזאת, והאלימות הזאת חייבת להיפסק, בלי קשר אם זה אלימות של ערבים או אלימות של יהודים. אנחנו פה כי נתנו לארגוני הפשע להשתלט על החברה שלנו במכוון. רוצים לזכויות במדינה, ולא רוצים
וזו בעיה של כולנו, ולא בעיה של הערבים. גם המשפחות שלנו והחברה שלנו חייבת לחנך את הילדים, לחנך אותם לשלום. רוצים שידעו ויעמדו לצדנו במאבק באלימות כדי שנוכל למגר את האלימות ואת הפשע מהחברה הערבית. המשטרית הופכת להיות כמעט חלק משגרת היום-יום שלנו כאן בארץ, אבל נסתבר שגם בחול הקהילות היהודיות, רבים מהם לוקחים חלק במאבק נגד הרפורמה הזאת, ואיתנו אחת מהם, רינת סלע, שלום לך. שלום. את מצרפת, מפריז. כמעט. מתגוררת שם כבר 18 שנים, ואני מוכרחה לשאול מה מביא אישה שמנותקת בעצם מהמדינה, או שאני טועה, כבר 18 שנים, לקחת חלק פעיל במאבק על דמותה של המדינה שלנו. מנותקת זאת מילה גדולה, אני לא באמת יכולה להיות מנותקת. אמא שלי בישראל, אחים שלי ואחותי בישראל, יש לי חברים בישראל, וישראל נשארת בית עבורי, גם כשאני כאן בצרפת. המאבק על דמותה של ישראל הוא מבחינתי כמעט תיקון, כי אני עברתי לצרפת ועזבתי את ישראל לא הרבה אחרי רצח רבין, ובמידה רבה עבורי בשל רצח רבין ובשל השינויים שהיו במדינה, וההרגשה שאני כבר לא מכירה את מה שקורה סביבי, ועכשיו אני יש לי הרגשה שזה מין הזדמנות כזאת, שבה פתאום יש מקום שאפשר אולי לתקן, אולי לשנות, ואולי להפוך מחדש את המדינה הזאת לבית עבור אנשים כמוני. יהדות פריז, כשהיא מסתכלת על הרפורמה, מה מפחיד אתכם? כל כך הרבה דברים. מפחיד אותי שכל הדברים האיומים שהאנטישמים אומרים עלינו, ושהאנטי-ישראלים אומרים עלינו, הופכים למציאות. עכשיו זה הופך ונהיה גרוע מרגע לרגע, כשיש שר ישראלי שקורא למחוק יישוב פלסטיני, כש... סמוטריץ' שקרא למחוק את חווארה. סמוטריץ' שקרא למחוק את חווארה. ואחר כך אמר, לא, בעצם לא התכוונתי, לא הבנתם. כן, הוא היה די חד משמעי כשהוא קרא למחוק. וכשרואים את הזוועה שקורית אצל ערביי ישראל עם רציחות על ימין ועל שמאל, ושפרויקט הטיפול באלימות הזאת שהתחיל בזמן הממשלה הקודמת ושנעשה פרי, הכל הולך ומתפורר ומתפרק, ונראה שלאף אחד לא אכפת, או אולי יותר גרוע, אולי יש כאלה שרוצים בזה. אני מניחה שיש כאלה שרוצים, שיש להם אינטרס להראות שהאלימות בחברה הערבית היא כאילו חלק אינרנטי, הם כאלה, זאת התרבות שלהם, הרי אנחנו שומעים את זה על ימין ועל שמאל, אנחנו קוראים את זה בטוויטר לא פעם ולא פעמיים, זה לא חדש. והבחירה שלא לטפל ולהזניח את ערבי ישראל ולא לטפל באלימות ובמצב הקשה שיש ביניהם, זו בחירה שמטרתה להצדיק את האמירות האלה. כשמדברים על הצורך בשלום, האם אתם שם ואת רואים את ערביי ישראל כפורצי דרך? כלומר, אם היחסים בינינו לבין ערביי ישראל יאפשרו דו-קיום בכבוד, האם את רואה את המסע ומתן עם הפלסטינים מתרחש? ברור שמה שקורה עם הערבים שחיים בתוך גבולות ישראל הלגיטימית, ומה שקורה עם הפלסטינים, אלה נושאים שלובים שקשורים זה בזה.
וברור שמה שאנחנו עושים במקום אחד, מה שאנחנו לא עושים, או הנזק שאנחנו עושים, או הטובה שאנחנו יכולים לעשות, זה ישפיע גם בהיקף רחב יותר. אז מה מתוכנן לנו השבוע? מה מתוכנן השבוע? השבוע מגיע סמוטריץ', ושמענו שהוא לא מצליח למצוא אנשים להיפגש איתם בפריז, הוא מגיע פה לכינוס של ה-OECD, והוא לא הצליח למצוא דמויות רשמיות כדי שיוכל לקבוע איתם פגישות, אז אמרנו, לא נורא, הוא לא יהיה לבד, אנחנו נלווה אותו. כן, נלווה אותו מקרוב. אנחנו נפגין מול הכינוס הזה במשך לפחות כל היום הראשון, זה כינוס של יומיים, יום רביעי ויום חמישי, נפגין לפחות במשך כל היום הראשון, נראה, מתיים קשה לנו קצת עם המשטרה הצרפתית, הם לא נותנים לנו מקום קרוב מספיק בשביל שנוכל להפגין ככה ש... יראו אותנו ממש, אבל נעשה כמיטב יכולתנו. אנחנו מחזיקות לכם אצבעות. תודה רבה לך. תודה, רינת סלע. בבקשה. מפריז. להתראות. שמענו קודם לכן בשיחה עם רינת סלע על האלימות שיש בחברה הערבית שלנו, וזה הנושא שאנחנו רוצים לדבר איתו עם מחמוד נאסר, שהוא רכז המאבק באלימות ובפשיעה בחברה הערבית. שלום לך, מחמוד נאסר. שלום לך. אז אנחנו מדברים על נושא מאוד מאוד בעייתי, מאוד מאוד כבד, שמלווה אותנו כבר הרבה מאוד שנים. היו כל כך הרבה תוכניות להתמודד עם האלימות בחברה הערבית. מה קורה? למה זה לא מצליח? תראי, קודם כל, את צודקת שהיו כמה תוכניות וכמה ניסיונות לטפל בסוגיית האלימות והפשיעה הגואה בחברה הערבית, ואני מנצל הזדמנות זו ואומר, שבעצם זה אכן פשיעה בחברה הערבית, אבל זה בעיה של כל המדינה. זה בעיה גם של הציבור היהודי והערבי וכל אזרחי מדינת ישראל ותושביה. ואנחנו מבחינה אסטרטגית חושבים שזה סוגיה אסטרטגית, והמדינה והממשלה וכל גורמי אכיפת החוק צריכים להיכנס לאירוע באופן מאוד מאוד אופרטיבי. הממשלות הקודמות ניסו, אפילו ממשלת נתניהו עצמו, הממשלה הקודמת הקימה צוות מנכ"לים שהיה אמור להגיש תוכנית למיגור האלימות והפשיעה בחברה הערבית תוך 90 יום, לקח להם שנה וחצי, ואז צוות המנכ"לים... הם הקצו 150 מיליון שקל. יותר, הם הקצו בהחלטה שנקראת החלטה 549 למיגור האלימות והפשיעה בחברה הערבית שהתקבלה באוקטובר 21 בממשלת בנט לביד, הם הקצו 2.4 מיליארד שקל לחמש שנים. ובעצם זה כמעט קרוב ל-500 מיליון שקל לשנה. התוכנית התחילה לפעול, אבל לא באופן מיטבי ומלא, בגלל כל מיני חסמים, גם תקציביים וגם אחרים, שחלקם כרוכים במשרדים עצמם, בגלל שכדי לטפל בבעיית האלימות והפשיעה בחברה הערבית, זה לא רק המשטרה. המשטרה היא גורם מאוד מרכזי, מאוד חשוב, מאוד קריטי, אבל עדיין היא לא יכולה לפתור את הבעיה לבד. זאת אומרת, צריך להיכנס לתמונה של המודדות עם האלימות הפשיעה, גם משרד החינוך, גם הרווחה, גם צעירים, גם שוויון חברתי, בגלל שאנחנו חושבים, וזה גם מה שהמליץ צוות המנכ"לים בזמנו, שבעצם יש לטפל בגורמי העומק של הבעיה. ועכשיו לא, יש לא ממשלה כבר 5 חודשים, ממשלה אחרת, הייתה אמנם ממשלה של שנה וקצת של בנט לפיד, אבל חזרה ממשלת נתניהו, אותו נתניהו שהקצה את ה-2.4 מיליארד לחמש שנים, הקימה את הוועדה, אז למה זה לא פועל? למה זה לא עובד? אז השבוע נפגש ראש הממשלה נתניהו עם חברי הכנסת הערבים, וכאילו הוא חושב להמציא את הגלגל מחדש. זאת אומרת, לא צריך להמציא את הגלגל מחדש. יש תוכנית שהיא תוכנית טובה, לא מספיקה אבל טובה, צריך להתחיל ליישם אותה על ידי משרדי הממשלה, ויש צעדים נוספים שצריך לנקוט. אם נתניהו באמת רוצה להיכנס לאירוע באופן רציני, אז כן יש צעדים שהוא צריך לנקוט באופן מיידי כדי למגר את התופעה של אלימות. כמו מה? בממשלה הקודמת של בנט לבי היה מה שנקרא ועדת שרים לענייני טיפול באלימות ובפשיעה, וראש הממשלה בעצמו עמד בראשה. ועדה זו
לא יושבת, התפרקה. אנחנו דורשים שבעצם נחזיר את פעילות הוועדה. התפקיד של סגלוביץ'? לא, זה, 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 זה משהו אחר, זה ועדת שרים, התוכנית של סגלוביץ' קוראים לה מסלול בטוח. גם זו נעצרה על ידי השר בן גביר, הוא כאילו לקח את זה לידיו, אבל אנחנו מבינים ששר לא יכול לטפל באופן מבצעי בתוכנית. התוכנית של סגלוביץ' בהובלתו הייתה תוכנית מצוינת בכיוון הנכון, היא גם השיגה הישגים, אבל לצערנו הרב, שיטת העבודה שהגה סגלוביץ' נעצרה בממשלה הנוכחית. ולכן אנחנו גם דורשים בעצם להחזיר את, את, את מהות העבודה מבחינת צוות מקצועי של כל המשרדים עם המשטרה, אבל מוסיפים שצריך גם לשלב נציגים של החברה הערבית, ראשי רשויות, או חברה אזרחית, או גורמי מקצוע נוספים מהחברה הערבית, שבעצם יהיו בתוך הצוות הזה של מסלול. זה חייב להיות, אחרת זה סוג פעילות של פטרונות, אם לכם אין חלק. נכון, ואנחנו, אנחנו כמובן, אני חושב שהחברה הערבית ברובה יודעת שאנחנו לא צריכים פטרונות מאף אחד, אנחנו אזרחי המדינה שצריכים לקבל שירות מאוד בסיסי, שקוראים לו ביטחון אישי, שמדינה מתוקנת הייתה אמורה לספק את השירות הזה באופן מסודר, ובאופן תמידי לאזרחיה, כל אזרחיה. עכשיו, מה שקורה בממשלות מזה עשור, שבעצם הנתונים שמתייחסים לעניין האלימות והפשיעה בחברה הערבית רק עולים. זאת אומרת, לא יעלה על הדעת שאנחנו בתחילת חודש יוני, והגענו ל-87 נרצחים, פי 2.5 ממספר הנרצחים לתקופה המקבילה מהשנה הקודמת. לא יעלה על הדעת שאחוז הפענוחים ממקרי הרצח לא עלה אף פעם על 17%, לעומת אחוז מאוד גבוה שעולה על 80% בחברה היהודית. והתירוץ שכל הזמן טוענת המשטרה והפרקליטות והתביעה, כאילו שאין שיתוף עולה מצד האזרחים הערבים, זה תירוץ שלא במקום, בגלל שאנחנו חושבים שהמשטרה יש לה את כל הכלים ואת כל האמצעים וגם את היכולת, כנראה שחסר לה מדיניות ברורה ורצון. ובמיוחד כשיש שר כמו בן גביר שרואה באזרחים הערבים כאויבים ומקומם לא במדינה הזאת, אז איך הוא ינחה את גורמי המקצוע כולל המשטרה בעצם לטפל באופן רציני? כלומר, אנחנו רואים בעצם אי אמון בסיסי בשני הצדדים. תראי, אי האמון נמצא בין האזרחים הערבים וגם המנהיגות של החברה הערבית לבין משרדי ממשלה שונים, אבל בעיקר חוסר האמון בולט בין החברה הערבית לבין המשטרה. וזה, כלומר, אין לזה קשר כבר לתקציב, זה כבר לא עניין של תקציבים. התקציב הוא מאוד חשוב, אבל זה לא קשור לתקציב. חוסר האמון זה חוסר אמון כמעט מצטבר שנים. המשטרה לא עושה תוכניות, לא עושה פעולות כמו שצריך כדי לשפר ולשקם את האמון, או בעצם כדי להחזיר אמון בה. גם שרים, גם בכירים, גם אנשי מקצוע אחרים בממשלה דיברו פעם, גם לאחרונה, שמענו את מה שיצא מהישיבה של המפכ"ל ובן גביר, על כאילו שהערבים רופסים את אחד השני, וזה כאילו חלק מהתרבות שלהם. זה אמרה מסוכנת מאוד. אני יודע אז כאן יש לי שאלה מאוד קשה. כשאתה שומע את האמרה המסוכנת הזו לדבריך ולדעתך, איפה המנהיגות של החברה הערבית? למה אתם לא לוקחים את גורלכם בידיכם? את צודקת ב-100%, ואני מסכים שבעצם האחריות היא גם מוטלת על החברה הערבית ועל מנהיגיה, כולל ראשי רשויות, חברי כנסת ומנהיגים, לא רק פוליטיים, אלא גם מנהיגים קהילתיים, מנהיגים פעילים בשטח, ואנשי כלכלה ואנשי עסקים והכל. זאת אומרת, אנחנו לא פותרים את עצמנו מאחריות. מה אנחנו כן עושים? אנחנו עושים דברים שאנחנו יכולים כן לעשות, למשל, בכל מה שקשור לטיפול בבני נוער, בנוער מנותק, בנושרים, בעבודה, בחינוך בלתי פורמלי, במתנסים, במחלקות הרווחה, במחלקות החינוך. אנחנו כן עושים, ראשי הרשויות והציבור הערבי בכללותו מאמין ואומר באופן בצורות לשמיים כבר שנים, אנחנו אין לנו כלים לטפל בפשיעה המאורגנת, אין לנו כלים לאסוף נשק, אין לנו את היכולת והסמכות בעצם לטפל בארגוני פשיעה מאוד אלימים
שמנסים להשתלט על מכרזים ברשויות מקומיות, שמנסים להשליט פחד. תראי, אני חושב שאחד הדברים המאוד חשוב לי להגיד, הוא בעצם שיותר ממקרה הרצח והירי, הבעיה שהיא בעצם, יש כאן גורמים שמנסים להשליט כוח, ובעצם להשליט או לשלוט בחברה הערבית באמצעות כוח, באמצעות הפחדה, זה טרור אזרחי לכל דבר ועניין. זאת אומרת, המדינה צריכה להפסיק לעמוד בצד ולהיכנס לאירוע הזה, בגלל שזה יכול לפגוע בעצם גם בחוסנה. זה הרי זולג, זה גם זולג לתוך היישובים היהודיים. ברור. מחמוד נאסר, רכז המאבק באלימות ובפשיעה בחברה הערבית, ואני מקווה שבשיחה הבאה שתהיה בינינו, תהיה קצת יותר אופטימי. אני חייב להיות אופטימי, גם בשיחה הבאה וגם בשיחות באות, בגלל שבלי אופטימיות אי אפשר להתמודד עם תופעה חברתית קשה כמו אלימות ופשיעה בחברה. תודה רבה. אז נמשיך להיות אופטימיים. תודה. ביי. עד כאן התוכנית שלנו להיום, אנחנו נשוב ונפגש בשבוע הבא. תודה שהייתם איתנו.